את רוצה לשים לי כפית של משהו בתוך הכוס שלי? תודה, תודה. רוצה מצאת לי? איפה הננה? יש לך בננה? אם הוא רוצה קצת בננה, יש לך בננה שם, נעמי? איפה הבננה? איפה הננה? כן, יפה. את רוצה לאכול אותו? תאכלי. נם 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 נם. תודה, זה תה. את מעובבת את זה? וואו, תודה.